שלום לכן בנות יקרות וכל מי שצופה בי. אני סוף סוף התיישבתי להקליט את הוידאו הזה, את התחושות שלי אחרי הטיפול הכימותרפיה השלישי. בגדול אני רוצה להגיד לכן שאני לא הרגשתי פחות טוב מאשר בטיפולים הקודמים. מה שכן הרגשתי זה מבחינה מנטלית היה לי הרבה יותר קשה. התשישות הכללית הזאת גרמה לי להרגיש קצת מדוכאת. לא היה לי כל כך חשק לצאת מהמיטה, לא היה לי חשק לפגוש חברים. הייתי חסרת סבלנות. כי אני טיפוס מאוד אקטיבי, אני אוהבת לעבוד, אני אוהבת לפגוש אנשים, אני פשוט שונאת להיות חסרת תועלת, וזה בדיוק מה שהרגשתי אחרי הטיפול הזה. ואני חושבת שגם הייתי קצת אגרסיבית לאמא שלי, ואמא לאמא צופה בי, אני מצטערת, אני בלתי נסבלת לפעמים, אני יודעת. אבל זה קורה, נכון? מותר לנו. אז איפה אנחנו היינו? אז זה ככה בגדול. חזרתי לשגרה מלאה 5 ימים אחרי הטיפול. ושוב אני חוזרת על זה שאני חושבת שאולי אני מרגישה טוב יותר גם בגלל שאני מאוד אופטימית וגם בגלל שאני מקפידה על תזונה נכונה והתחלתי להשתמש בצמחי מרפא. על זה אני אדבר כבר בהמשך. ובנות, אם גם אתן נעזרתם ברפואה משלימה, אני מאוד אשמח לשמוע מה כן עזר לכן, מה פחות עזר לכן, על מה אתן ממליצות. אז בבקשה תכתבו לי, אני ממש מחכה לזה, ואני גם אעביר את המסר הזה לבנות האחרות. מה שכן הציק לי הפעם זה בחילות, זה לא בחילות ברמה של להקיא, אבל בחילות כאלה מעיקות. אז בערך שבוע אני הסתובבתי עם הבחילות המעצבנות האלה. גם ביום השלישי אחרי הטיפול שכחתי לקחת את האמנד, את הכדור הזה נגד הבחילות, אז יכול להיות שזה גם השפיע על המצב הכללי. ומה שכן עזר לי זה לחתוך חתיכות של ג'ינג'ר, ללעוס אותן. לשתות מים פושרים עם ג'ינג'ר, עם לימון או אפילו סתם מים פושרים. והשתמשתי בתכשיר הזה שזה תמצית ג'ינג'ר, שזה לגמרי טבעי ואפילו מומלץ לנשים בהיריון, אז אין פה איזושהי סכנה. כתוב כאן לקחת לפי הצורך כל איזה 4-3 שעות, אבל אני לקחתי כולה פעם אחת כדור וזה כן עזר לי, בערך חצי שעה אחרי שנטלתי אותו. ככה נראית הכמוסה. אם זה מעניין אתכם, אני אשאיר לכם קישור למטה, זה פעם ראשונה שהשתמשתי בתכשיר הזה. ואני בכלל בעד כל הדברים הטבעיים, צמחי מרפא וכמה שפחות תרופות כימיות. מספיק גם ככה את הרעל הזה שמכניסים לנו לגוף. מה עוד עזר לי? אמרתי את זה גם בווידאו הקודם, לאכול ארוחות קטנות לעתים קרובות. כשהרגשתי קצת בחילה והבנתי שעבר לי יחסית הרבה זמן מהארוחה הקודמת, אז אני אכלתי איזשהו משהו קל, מרק, ירקות טחונים, וזה עשה לי ממש טוב. ועוד משהו, טיפ אני חושבת שדיברתי עליו גם בווידאו הקודם, שלפני טיפול כימותרפיה אני לא ממליצה לכם לאכול, להעמיס על הקיבה. שיהיה לכם ככה מרווח לפחות של איזה 2-3 לפני הטיפול. וגם תוך כדי הטיפול אני לא הייתי ממליצה לאכול. אני שמתי לב שברגע שאני אוכלת, אז גם הבחילה מתגברת מהר יותר, ובפעם הקודמת, בטיפול השני, אני כן אכלתי איזשהו סנדוויץ' וכבר תוך כדי הטיפול הרגשתי לא נעים. בואו נראה אם יש לי עוד איזה נקודה שפספסתי כרגע. זה אני אמרתי. וגם בנות, לפני הטיפול, תכינו לכם אוכל שיהיה מוכן לפחות לכמה ימים אחרי הטיפול, כי לא יהיה לכם חשק לבשל. לפעמים גם הריחות מאוד דוחים, אז כדאי להכין את הדברים הקטנים לאכול, אפילו להקפיא אם צריך. ועוד משהו שעוזר נגד הבחילות זה אורז לבן. תכינו אותו בצורה הכי פשוטה עם קצת מלח, בלי התבלינים. וכשאתם מרגישות את הבחילה, תאכלו איזה 2 כפות אורז, זה מאוד יכול לעזור נגד הבחילות, זה סופג נוזלים. עליי אישית זה עובד, ואני שמעתי שלא רק עליי. אז זה גם איזשהו טיפ קטן כזה, ואני חושבת שזהו בגדול. עוד משהו שאני רוצה להוסיף, שכולנו בני אדם ולכולנו מותר להרגיש חלשים יותר, ולכולנו מותר להיעזר באנשים סביבנו, וזה באמת בסדר. מה שכן חשוב זה להבין שבסופו של דבר הכל יסתיים. הנה, היו לי 3 ימים קשים, ועוד איזה יומיים של התאקלימות אפשר לקרוא לזה ככה, ואני שוב כאן, אני שוב מצלמת וידאו, אני שוב חזרתי לשגרה, אז הכל בסדר, אפשר לעבור את זה. רק צריך לחשוב חיובי, לעזור לגוף שלכם להתמודד עם המחלה, זאת אומרת לא להעמיס עם הסוכרים, עם אוכל שהוא לא טוב, פשוט גם לעזור לגוף, כי אנחנו אדונים לגורל שלנו, אנחנו לא יכולים
לקחת את הגורל שלנו, את הגוף שלנו, ורק לתת בידי רופאים, כי גם אנחנו, יש לנו המון יכולות לעזור לעצמנו. ועוד דבר קטן, אני רוצה להגיד לכם תודה שאתן צופות בי, תודה שאתן מגיבות, תודה שאתן כותבות לי בפרטי. זה כל כך מרגש אותי, זה כל כך מחזק אותי, וכשאתן כותבות לי, תודה ג'ני, נתת לנו טיפ חשוב, או עזרת לנו מבחינה רגשית, אני פשוט, זה כל כך ממלא אותי, זה פשוט עושה לי את היום, ועושה לי דחף לצלם עוד וידאו, ולתת עוד טיפים. שתדעו לכם, אתן עוזרות לי לא פחות. בזכותכן אני כאן. וזהו, אז אני רק רוצה לאחל לכם בהצלחה, רפואה שלמה, והכל יהיה בסדר. הכל עניין של זמן, הכל עובר, ואני מבטיחה לכם שגם אתן תחזרו לשגרה והכל יהיה בסדר. תודה בנות יקרות, אוהבת אתכן.